טוב, אז בשביל לעשות לסגי וליז משהו לחתונה, אנחנו צריכים לברר מה אנחנו יודעים עליהם. שלא פדיחות. אני יודעת. איפה ליז וסגי הכירו? איפה? במשחק כדורגל. נו, אבל מה נעשה להם לקליפ? אולי נרקוד להם ריקוד? 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일. טוב, אז אולי לא. רגע, אבל אנחנו עוד לא ביררנו עליהם הכל. אני יודעת שהם אוהבים לצאת להרבה חופשות. וכל פעם למקום אחר. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. אני גם יודע שליז וסגי מאוד אוהבים לאתגר אחד את השני. ליז מתה לתת לסגי משימות. ובכלל, ליז ממש, אבל ממש יצירתית. אתם ראיתם מה היא עושה עם התמונות שלהם ביחד? וואו, פשוט מדהים. ליז וסגי גם מאוד אוהבים לרקוד סלסה ביחד. יו, אז אולי נשאיר להם את השיר של הריפוד שלו הראשון? בואי קלה, בואי קלה. טוב, אז אנחנו לא כל כך טובים בזה. מה שנשאר לנו זה לאחל להם שתמיד יצחקו. שתמיד ישמחו אחד על השני. ושתמיד תמיד יאהבו. שתמיד תמיד יאהבו. ויאהבו. ויאהבו. מזל